שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. קוראים לי גבריאל, אני סטודנט בבצלאל, ואני עושה סרט תיעודי על המבנה של בצלאל, ואני הבנתי ש גרשון ציפור הוא האדריכל של המבנה החדש. המבנה של... סליחה, בעיה אבל. מה? אתה פספס אותו בשבוע, נפטר אותו בשבוע. מה, אני לא שומע? אני אומר שפספס אותו בשבוע, הוא שבוע שעבר נפטר. באמת? כן. וואו. והייתי רוצה לקבל אולי מפה כזה, פור פלן של הבניין. אתה יודע, מין כמו מסלול כזה של המפה. או אולי אם אתה יודע ממי אני אמורה לקבל את זה. מה, את מדברת על תוכנית אדריכלית? כן, תוכנית אדריכלית. אוקיי, ונניח שתקבלי, מתי חוזרת? אלה המפות. איך את הסתרות פה? אוקיי. תורה? כן. זה כאילו על זה. זה קומה 6 חשוב? כן, זה קומה 6. מה שקרה? זה קומה 6. אז מה זה החלל הזה? מה זה כל זה? אלף, זה נראה לי מוביל למנהרה. זהו, אז מי סיפר? מישהו סיפר לי שזה מוביל למנהרה? שמפה מגיעים? זיוי דיברה יותר על... גם על המנהרות וגם על הבית חולים. הבית חולים ממוקם מתחת לכל הר הצופים. והוא עם ציוד לציוד רפואי והכל מוכן לרגע של, לא יודעת, מלחמה, פצצה, משהו כזה. שמעתם על איזשהו שמועה על הבית ספר, על הבניין פה? לא. לא. יש את המנהרה הזאת שמתחת לגשר, שהיא מובילה כאילו לפחות עד לעברית. יש שם בית חולים ויש שם מבוא. באמת? ולאן זה מוביל, אתם יודעות? לכנסת. עד הפורום של האוניברסיטה העברית. מגיעים עד לרוב היהודי אפילו. זה מהכניסה לעיר. איזה פעם היה איזה בונקר מטורף. אני מתחת לפעם סינת. דני, יש אפשרות להיכנס למנהרות האלה? לא עכשיו. אבל אתה... בכללי! רגע, לך יש את המפתח למנהרות שם? גם. מה זה? זה הכתבה ששמעתי. מתחת לפסגת הר הצופים. כן. יש שם כל מיני שמועות סותרות. כל פעם אני שומעת משהו ומישהו אומר לי משהו אחר. ואז אני שומעת עוד משהו ועוד פעם מישהו אומר לי משהו אחר. זה, בגלל זה אני כבר לא מאמינה. אני רוצה לראות בעיניים שלי הכל. עד שאני לא אראה, אני לא אראה. זהו. אני כן רוצה לדבר עם, עם הארי הזה, וגם נראה לי כאילו... הנה, היה גור. הלו. אייל. שלום. ולדעתך יש סיכוי שנוכל לשכנע אותם ש... להרשות לנו להיכנס? אם אתה נצליח, אז תגיד לרצח. אני... לא אני ולא זה הצלחתי. אני אומרת בוא נרד. גבי, בוא נרד. אין סיכוי. זה לא כזה עמוק. זה סופר עמוק. אני ממש סקרנית, בוא נרד. בהצלחה לך. לא, אתה בא איתי. לא, אין זיכוי. גבי, נו. אתה לא בא איתי? לא. אני אצלם אותך. לא, לא, אתה חייב לרדת. אני לא יורד את זה. אנחנו פשוט סיבוב שנייה, אני אלך עד הסוף. אין סיכוי. זה פחדן. אני פחדן, מה אני אגיד לך? זה ממש יציב. אני לא אוהב את הגובה. יש לך מושג לאן זה? כן. מה כן? כן זה אומר כן בערך. גבי, זה פשוט הפתח למנהרה. מה? זה פשוט הפתח למנהרה. מה, זה קומה 6? כן, בוא, זה לא כזה גבוה, נשבעת לך. אני אפגוש אתכם מסביב אז. איך עשיתם את זה? טוב, אז עד כה כל מה שממנו על הצבעות זה נכון. וכבלים. תקשיב, זה מסתעף ממש. כן. תראה. מה, אנחנו נראה לעיר? לא, לא. אז לעולם לא נחזור לבית ספר בזמן. יש פה דלת. כן. לא, נו. שני, זה מסוכן. תעשי טוב, תוריד את המצלמה למטה, שנוכל לראות. תכוון כזה את המסך.
איפה זה? זה בניין האוטומטיקה. לא. לא, זה הכי נועד, זה תיאור השני. או מיי גאד. אוקיי. צלם את הסגירה. אוקיי. נהיה קשה קצת לנשום. לא, יש פה עוד דבר. אוי, שיט. מיי. כן. לא, אבל האמת ש... אוקיי, היא לא עוד לנת. זה בטוח כתוב. שני... הייתי מעדיף גייד. אני אומר כזה. לא נכנסים לשם. לא, אני אמרתי, אני רואה שזה חיסום, אבל למטה, כן. יש פה אפילו רמפה, כאילו זה למוגבלויות גם. זה? אבוי. אמרתי לך זה? רגע, סתכלי ימינה. זה סתם הדרגות שעולות למעלה. ושמאלה? אני מפחד טילי מזה, גם שלא נוכל לצאת בסוף. אני מפחד שאני פה. את זוכרת איך נכנסה? תקשיבי, בוא נחזור רגע. לא. אנחנו כבר חצי שעה. תקשיב, בוא נלך עד לשם ונחזור. אני ממש לא רוצה. אל תדאג. אני שונא את הסמוך על סמוך הזה. לא, לא יותר כלום, בטח מוכים. מה שכן, תלך על הפדיעה. רק על הקווים? כן. בואי, זה המים פה. אבל בואי נפסיק, זהו. למה בוא נפסיק? בואי נפסיק. אני לא רוצה. אולי נגיע לדיקים. לא, נו, אבל אנחנו ניתקע בעיר. אל תדאג, בוא. עד השום מלחזור. איך יש פה ג'וקים? את מפחד מג'וקים, אני מפחד מזה שאנחנו באמצע שום מקום. יש פה מלא ג'וקים איתי. למה זה מפתיע אותך? של אקדמון. אקדמון. אנחנו כבר מתחת לפורום. נכון. כי אנחנו ירדנו כמה קומות. תהיה חירום. יאללה, נמצא מפה. אומייגאד, what the fuck? רגע, תאירי שוב? יאללה, בואי נצא מפה. יאללה, יאללה. בואי. אבל מתי שאנחנו נצטרך לעבור פה? לא צריך. גילינו, הנה, יש מנהרות. אז אני אחכה לך. הכל בסדר? כן, זה טוב. תביא את הזום? הזום בכיס. אחי? עד הסוף. אבל היה... חייבים ללכת עד הסוף, גבי. חייבים. מה יגרום לך להרגיש בטוח ללכת איתי עד הסוף? עוד מישהו? תמידה? וחבל. אתם מוכנים? אתם מוכנים? אנחנו מוכנים. אתה מוכנים. אתה מוכנים. אתה מוכנים. אתה מוכנים. אה, גבי. הנה. אז פה אתה. יש שם כיסא. כאילו יושב פה שומרת. שומר את כל העניינים. שהתינורות לא יושבו. איזה זעים להיות פה. לא נראה לי שתפני פה מישהו. לא, רגע של שקל. רק את כאלה, באי למות, באי לתת מפחרה. פאק! מה? זה גופה של חתול. בוא נעבור. בוא נמשיך. אני לא בטוח אם זה באמת גופה של חתול. זה גופה של חתול. בוא נמשיך, בוא נמשיך, בוא נמשיך. בוא נמשיך. איך. יש לך שיש פה יציאה. הלו. הנה, אנחנו מתחת לחברה. מה זה אומר? יש. חברה. הפקולטה למדעי החברה. אוקיי. איך עדיין אין פה קליטה? כי... יש פה קפה למעלה. רגע. שני. שמעתי מישהו מדבר. כן, זה גם אני. אז תעמדו שנייה.
אין סיכוי שאני עולה בסולם הזה. בואי נראה מה יש בסוף, יש שם חור. זה נראה כמו מסדרון, פרופר כמעט. טוב, כאן זה כבר. כן, כמו שנה. כאילו, אנחנו יצאנו עכשיו מהאוניברסיטה. רגע, רגע, בואו נסתכל במפה, איפה אנחנו? הדלקתי את ה-GPS. זה לא נגמר. ברור שזה לא נגמר. הכי כיף. אגב, כבר אין פה שום כאילו נקודות ציון. אגב, אנחנו יהיה סבולת אותנו? לא, אבל אנחנו גם פנינו שמאלה. זה אומר שאנחנו... שיהיה כאילו איזה... רגע, פנינו שמאלה ואז ימינו ושמאלה? אני לא יודעת. כן, עשינו זיגזג. מאי רשת. מה זה מאי רשת? מעונות? אנחנו מתחת למעונות. לרזניק. פאק. פאק. אנחנו מגיעים לבית חולים כאילו להדסה. כן, רגע, מה כתוב פה? ג'וק, תהרוג אותו, תהרוג אותו. הוא מת! He's dead. עצור, קפה כל האורות ונעל את הדלת בצדך. אנחנו... תשובה היא לא. תקשיבי, אנחנו... באופן חד משמעי. נראה לי אנחנו... לא יודעת. בואו נמשיך. יש משהו שומעים? יש שם איזה חלל. אני לא רוצה חלל. נראה לי זה חלל מכונות שוב. בואו לחושך. בואו לחושך? אני בא לחושך גם. אני קצת נהיה קלסטרופוב מרגע לרגע, זה כזה... לא קלסטרופוביה, פשוט תמה... אני חושבת לזה שאנחנו נמצאים בבית חולים. נראה לי שבאנחנו לא נוכל... זה דדן וחם לי. שריח של סולר. כן. אוי, לא. בוא נחזור. רגע, נגיד לא רעיון טוב. בסדר, אז אל תדליקו סיגריה. אנחנו נשום, אנחנו נשום. שני, בואי, בואי. שני, אפשר לנשום פה. יש פה יציאה. נו, בסדר. רגע, חכו, שניכם עם האורות, זה לא פייר. עם האורות, בואו. אני מצלמת לך את ה... אני צריכה תכף לעלות כי אני מצלמה. רק תראה. איך! כן, כן, תפתח, תפתח, בוא נצא פה. לא, זה נעול. טוב, בואו לחלש. רגע, אל תמי לנירי, הוא בלי... נפלה עליי, זיקית פשוט. ממש זיקית? כן. כי בטח גנרטור חירום. הנה, גנרטור. כן, זה גנרטור. אנחנו פה כבר 45 דקות, אתם מבינים? זה אותו דבר, איפה שהיינו, לא? הוא יושב שם במשרד. כן, יש פה אמנות על כיפוסי.